איך אני יודע שהפסטה לא מוכנה? אף פעם לא משתמש אותה. איזה? זה פסטה פשוטות, בובו. זה מהאלה שקניתי בשקית? כן. מה? הכי פושטיות. זה יפה אתם שאתה מבשל, עכשיו אני כבר מסתכל על כמה קצת. בובו, אכלת אותו? מה? אכלת אותו? לא. בגלל זה הוא מתבכיין? כן. אמרת לאמא שאנחנו באים וזה, היא מודעת לזה? לא, אבל... לא? בא תוקעת לדעת שרה או פרצוף? אבל מקסימום ירצחו אותך. אוקיי. זה החלק הכי טוב בלהגיע הביתה. מה? זאת אמא הערבית. זה לא סרט. זה סרט? זה סרט. זה נראה כמו קליפ. זה בדיוק העניין, זה סרט עם דמר ערבי נורא מפורסם. חדי, תעשה לי סיבוב בבית. בטח. בוא. בשמחה, מה זאת אומרת? בוא. זה החדר שלי. לשעבר החדר שלי. היום הוא כבר לא נראה כמו החדר שלי. בחדר שלי היה רק... רק מזגן, בערך מחשב, במיטה אחת. אבל זה כי אף פעם לא הרגשתי שייך למקום הזה. אז של מי החדר עכשיו? של עמוד. אחותי הקטנה. אבל... אבל יש פה שני מיטות. כי אמא שלי ישנה איתה. אמא שלי, כשאבא שלי ישן בבית נגיד, נו. אמא שלי לא ישנה בביתה. ישנה פה? למה אין דלת? אין אף דלת. אין דלת כללי. למה? אין דלתות בבית. מה עשית? כי בגיל 14 הבאתי לפה... המון חברים שלי, והיה אורגיה המונית בחדר הזה. אמא שלי שברה, התקנתי דלת, ואמא שלי שברה את הדלת, ובעצם אקרה את כל הדלתות, ואמרתי לעשות את מה שאני רוצה, לא בבית שלה. אני הולך על קווים שלא אשאיר שום סממן שלי בבית הזה. גם היא מאוד כמוני, גם מעוניינת כבר להתחתן ולא אופנית. באוקטובר היא מתחתנת? בגלל זה גם אין כלום, זה כאילו טקס, טקס של טקסיות כזו של ילדי... סבריה וריאלב, אנחנו חוץ מאמר, באמת, אנחנו נורא משתדלים לא להשתייך למקום הזה, כי אף פעם לא באמת רגש לא שייכים פה. כאילו, אנחנו שונים מהפרדס הזה, אנחנו לא באמת שייכים לפה. תמיד קראו לנו ממזרים, ממזרים, אבל למה? כי אנחנו הבנים של הטורקיה, הילדים של הטורקיה. ואז, והם כאילו דם טהור, הרי כולם מתחתנים עם כולם פה. כאילו כולם בסף. כמו בהארי פוטר, יש את הבוטסמדים, אז אנחנו... אז אתם בוטסמדים. בעלי אדם הלא טהור. אז כאילו, אני חושב שזה כזה טראומה משפחתית, אבל אנחנו לא... משתדלים מאוד לא להיקשר למקום הזה. הייתה לנו פה ילדות מדהימה, בו זמנית נורא קשה, אז אני חושב שאנחנו נורא נורא כל הזמן משתדלים שיהיה נקי. גם קושי, נגיד. קושי כל הזמן עודד בין הסלון, לחדר. זהו, בוא נראה. זה תראה לי. כאילו, אז הוא ישן בסלון. קושי בדרך כלל ישן בסלון. כן, איפה שתפסנו אותו בהתחלה. או כאן. הוא לא מתאים. אם תשימי לב, אין באמת משהו לקושי בחדר. אבל שנייה, מה זה החדר שם? זה החדר של אבא שלי. אנחנו נלך לראות את החדר של אבא שלך? כשאבא שלי כאן, אז הוא מתארח בחדר הזה. מפחדת, אני לא יודעת, אתה כבר הפחדת אותי שאני לא... הוא פה, אין לך מה לפחד, תבקשים ממנו אישור. תשאלי אותך. אל תפחדי. אני מפחדת אחרי שהבלת אותי. מה הוא כבר יפה? מה קצת הוא מרביץ? בוא ישבור לך את המצלם. איך קוראים לו? רלב. איך? רלב. רלב? רלב. רלב? רלב. מה אני אומרת? אני אומרת רלב. תשאלי אותו מה דעתו על יהודי. לא, שנייה, קודם. אני יכולה לצלם אותך? מה? אני עושה סרט. זה בעייתי, הילד הזה. אני בסוף אני רוצה שיבוא לגור פה, הוא בתל אביב גר. אני יודעת שהוא גר בתל אביב. לגור פה, זהו. אתה אומר, מספיק לגור בתל אביב? לא, תאמין לי, הסחירות, החיים, חלאס.
זה בסדר שאני מצלמת אותך? למה לא, בכיף. בואו, נדבר שטויות. אנחנו מקום המדינה פה. שבע דורות פה כבר. מקום המדינה. מאז האנגלים היו, והטורקים, והיו הפלסטינאים. מקום המדינה. אנחנו פה חיים. אנחנו נאמנים למדינה שלנו. איזה מדינה אנחנו נאמנים? ישראל, לא. אנחנו נאמנים, לא מיודעים, לא גזענים. הוא לא מבין, תאמין לי, הוא לא מבין. הוא לא מבין. אבל אני יכול להגיד לך שהנאמנות שלי למדינת ישראל מוטלת כן בסופק. אני לא באמת נאמן למדינה. אני מאמין שהמדינה הזו כובשת עם והיא לא צריכה באמת להתקיים. למה? כי היא כובשת עם פלסטיני שחי בחיים. איפה הכיבוש הזה? רגע. הכיבוש הזה זה בכל מקום. אז אתה מדבר שטויות. הכיבוש הזה זה באפריקה, הכיבוש הזה זה... תקשיב טוב, תקשיב. במקומות שהם בונים די שפלסטינים לא ייכנסו לפה, הכיבוש הזה זה... עזוב, עזוב, על הכיבוש אל תדבר. תשמע. אתה חי פה, מי? איפה אתה חי? אני חי בישראל. אז סתום פה. איך יצאת כזה שונה? מה? איך יצאת כזה שונה? שמן? שונה. מה פרויד היה אומר על זה? אני... למה לא רציתי להתחיל בכל דבר שהוא זה. שהוא מה? לא, אתה חושב שיש בזה משהו מקסים ב... אבא שלי, וכו שהם החברים הכי טובים. רואים. גם אמר באבא שלי הם חברים טובים. פשוט אני ואבא שלי לא חברים כאלה טובים. למרות ש... כן, אבל תפסת אותו ביום ממש טוב. כמה זמן לא אוכלת ארוחה עם אבא? כמה זמן לא אוכלת ארוחה עם אבא? שנים. באמת? כן, מדהים לך מצלמה, נורא מוכנה. אתה יודע, למדתי לה לפעם אחרונה שאני רוצה לא לדבר שם. מתי? זה היה פעם עלה לשם. מנה? אף פעם לא אוכל. תקשיבי, הוא לא יכול לדבר איתי ככה ביום רגיל. אני שמח שהוא אומר את זה, כי זה נכון, אנחנו לא באמת... אני לא יכול לדבר איתו גם. שנייה, אז מה שונה? את עושה לי טובה ואני אזמין אותך אם את תפרקי לו את הקרחת, שיהיה קרחת. אני מבקש. למה? אתה לא אוהב את השיער שלו? לא, שיער שלו לא. אבא שלי. למה? זה אני השיער הכי יפה בעולם דרך, אני מסתבר עד הסוף. למה? זה הדרך של אבא שלי לשלוט בי בעצם, גם כשאני רחוק. אם השיער שלי קצוץ, סימן שאני עדיין תחת שליטתו. אם כל עוד יש לי שיער ארוך, סימן שאני לא פה. נכון. וזה מה שהוא רוצה בעצם, לשלוט בי גם מרחוק. וזה הסיבה, בכל פעם שאני בא לבקר, הוא לא מדבר איתי, הוא רוצה שאני אסתפר. תעשי לי טובה, ספרי אותו, תקבלי פרס. כמובן שמאחורי זה מפתרים המון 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 דברים אחרים, אבל זה כרגע העילה. חדר צריך להספר. אוקיי. כן, ביום רגיל אנחנו לא באמת מדברים. אני נזזתי לעבודה, יאללה, ביי. מה כבר? אני בהלם עם בבא. מבינים. יאללה, חייב. אז ברגע לך, בבא עטב. בואי, איזה שחקן. איזה שחקן. אני בא שכל יום את קורא את זה. תקשיבי, הוא לא סובל אותי. כולם יודעים. לא סובל את אף אחד. הוא לא סובל את אף אחד. לא, אני אגיע לו. זה היה המשחק הכי מושלם אי פעם. לא, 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 תחלו. היה עצמי. תחלו אחת, תחלו. כן, מדום בצ'קל, לבין את צעתי היום. עזק, עזק. תקשיב, אני חושב ש... אחד, אני חושב שתפסנו אותו במצב. אם אתה בא לתוך שאתה לא עקב לך, אוקיי. היי, היי. כאילו, יש לו ימים כאלה, אני לא מתכחש אליהם. יש ימים שבשביל מצבו כמו בטוב. באמת התמזל מזלנו, נפלנו על יום ממש. אבל אתה יגיד. שתיים, עם כל החביבות שלו והנחמדות שלו, את בטוח הרגשת את זה יותר ממני? יש בו משהו נורא מהעניין.
הוא איש... אתה מרגיש את הנוכחות שלו, ואתה תמיד מרגיש את זה. מה שכן, הוא גם, אני חושב שבאיזשהו שלב הוא גם נפל ואמר את זה, הוא לא באמת מדבר לי, אף פעם. מה לאיזה? חדרת, הוא... הוא באים. אתה דווקא גם נורא שמח שבאנו כאילו כדי לצלם את אמא שלי, שטיפוס נורא מעניין. ודווקא הפחד הכי גדול של, כי נורא דאגתי אם הוא יהיה פה. נורא רציתי שלא יהיה פה, ואני דווקא נורא שמח שהוא היה פה, וזה יצא זה. تعال الفراق وانت اللي غريب تقول يا رجا يا غالي تعال الفراق وانت اللي